בפגישה היום אנחנו שמחים לארח סוף סוף את הגיאוגרף הפוליטי פרופסור אורן יפתחאל. אורן הוא אקדמאי רב זכויות. ככל שאני יודע, הוא טבע את המושג אתנוקרטיה, והוא ללא כל ספק אחד החוקרים החשובים בתחום הגיאוגרפיה האנושית פוליטית, לא רק בישראל אלא גם בעולם. אבל אורן הוא לא רק אקדמאי מחונן, הוא גם אקטיביסט ופעיל חברתי מחויב ומגויס ורב הישגים. הוא ידבר היום על המדיניות השלטונית של ישראל כלפי הבדואים בנגב, מדיניות שהולכת ונדמת למדיניות הישראלית בשטחים הכבושים, ומאמצת לא רק הצדקות ורטוריקה שלקוחים מעולם הכיבוש, אלא גם פרקטיקות. פעולת תג המחיר המשטרתית כנגד היישוב תראבין א-סאנע היא דוגמה מובהקת לתהליך הזוחל הזה, או נכון יותר על התהליך הדוהר הזה של הידמות. יש"ע זה כאן. אז בבקשה, אורן, הבמה שלך, אוקיי, 8 דקות, ואחר כך נפתח אוקיי. לשאלות. תודה על ההזמנה, תודה על הפרויקט החשוב הזה, שבאמת חושף את הצדדים היותר אפלים של מה שקורה מסביבנו, בתור איזשהו בסיס לתיקון, לא רק לביקורת בשם ביקורת, וככה אנחנו גם בנגב ובשטחים, כשעבדתי בבית צלם. אז אני רוצה לדבר איתכם על מה שאני קורא דגל שחור בנגב, בעצם על התפשטות משטר האפרטהייד, שגולש מהשטחים, בין עזה ובין דרום הר חברון לנגב. כמובן שזו היסטוריה מאוד מקבילה, זה לא איזשהו דבר מפתיע, אבל זה הולך ומחריף מאוד. אני פותח בשקופית מאתמול, צילום מאתמול, בכפר אסירה, כפר שהוא יחסית כביכול מוכר, או חצי מוכר, שהייתה בו אתמול הריסת בתים, וזה פתיח למסע הרס די עמוק שקורה בשנים האחרונות. אני מתנצל על התמונה המעט קטנה, לא הצלחנו לסדר את זה, אבל אני מקווה שכולם רואים. האירוע המפורסם היה לפני שנה וקצת באום אל-חיראן, אחרי מאבק של 15 שנה, כל הכפר נהרס, ולא סתם נהרס, פה זה המסגד, שמקום הכי קדוש, נהרס, אחת הפעמים הראשונות, בשביל לאפשר ליישוב יהודי להיבנות על אותו המקום. ליישוב יהודי שנקרא חירן, פה אתם רואים איך נראו ההריסות, שבערך היו איזה 500 תושבים שם, בתמונה למעלה זה איך שהיישוב הזה היה לפני 3 שנים, ולמטה איך שהוא נהרס, נראה ממש כמו עזה, וכמו שאתם רואים פה כבר אפשר לקנות, כבר מזה שנתיים אפשר לקנות באתר של רשות מקרקעי ישראל, מגרש בחירן, שזה היישוב היהודי, שהחליף את אום אל-חיראן, למטה אתם רואים אפילו שבמפות סרטטו את חירן על אום אל-חיראן, זה תופעה שלדעתי החריפה מאוד את הדיכוי בנגב, כשאחד ממש על חורבות השני. חלק גדול מהדברים ממחקר ארוך שנים שאני עורך, וספר שיצא עם אחמד אמרה ממש לפני חודש, אדמה מרוקנת, הוא גם יצא בערבית ובאנגלית בשנים קודמות, הוא כל פעם מתעדכן, הפעם יש 2 פרקים חדשים, מומלץ לקנות, או להסתכל עליו ברשת. העניין, מדוע יש הריסות בתים? המדינה טוענת שהבדואים הם פולשים לנגב. בכל הספר יש מעל 100 עמודים של הפרחת הטיעון הזה, אבל פה אני רק מראה ממצא אחד ממפת האוהלים המדהימה שהבריטים עשו, באמת מדהימה, מ-1945, מצאנו אותה בארכיון בגנזך המדינה, זה מיפוי של התיישבות הבדואית בנגב ב-1945, כ-100,000 איש, כ-11,500 אוהלים, גם כמה מאות בתי אבן, בטריטוריות די קבועות של שבטים, מאוד מאוד מעניין, הגיאוגרפיה ההיסטורית והמשפטית של הבדואים, אבל רק לסבר את האוזן, איך האזור הזה היה מאוד מאוכלס ומעובד על ידי הבדואים, ופה אנחנו גם מצאנו מצבה בערקי, באחד המקומות שאני עובד בהם, שמראה 7 דורות שקבורים באותו בית קברות, רק בשביל לסבר את האוזן על הילידיות של האוכלוסייה הזאת, ואיך מסע הקמפיין, הייהוד והאפרטהייד שעכשיו אנחנו כבר מתגעגעים לאתנוקרטיה, עידו. האתנוקרטיה עוד יש לה פסאדה דמוקרטית ומתוחכמת יחסית. היום זה כבר גולש לאפרטהייד ממש ברוטלי. שימו לב למפה הזאת, זאת התוכנית המטרופולינית לבאר שבע. מצד ימין התוכנית עצמה עם כל השימושי קרקע היפים, כמו שאנחנו מלמדים את הסטודנטים שלנו, חקלאות, תיירות, תעשייה. בצד שמאל אתם רואים את עשרות
הכפרים, בערך 150 אלף איש, הם לא מוכרים, יקרים לא מוכרים, הם פשוט לא על המפה של התוכנית, וזה אחד הבסיסים להמשך הקמפיין. אני גם מציין שחצי מהבדואים חיים בעיירות מתוכננות, גם בהם יש שפע בעיות, אבל נעזוב את זה, מצבם התשתיתי מעט יותר טוב. הנושא המרכזי שאיתו פתחתי, באמת, קצה הקרחון זה הריסות הבתים. זה קמפיין חסר תקדים. ב-2025 היו מעל 5,000 הריסות בתים. פה אתם רואים את הגרף, איך הריסות הבתים הולכות ומתקדמות, מ-1,000 לפני איזה 7-8 שנים עד 5,000 השנה. זה ממשלות ימין או ממשלות של גוש האפרטהייד בעצם, מאוד מאוד החריפו, יישובים שלמים נהרסים, עראקיב, אום אל-חיראן, אל-ע'ול, ואדי אל-חליל, עסיר, ראס ג'ראבה על הכוונת להיהרס בקרוב. קמפיין אלים נגד אוכלוסייה ילידית חלשה ומוחלשת, שהיא בכל מקרה במשבר משל עצמה, ופה אתם רואים שבערך 180, בערך 18,000 איש איבדו את ביתם לחלוטין, ועוד 14,000 מבנים אחרים, מחסנים וכו' נהרסו. לסבר את האוזן מה קורה בהשוואה ליתר הארץ, ממוצע 5 שנתי, אתם רואים בשקופית, בגדה המערבית רק במרכאות 430 הריסות בשנה, לכל היהודים בישראל 260, ובנגב משהו כמו 4,000 או 5,000, כלומר בנגב יש פי 20 הריסות, מה שביתר כל הארץ כולה יחד, מראה לכם את עומק הקמפיין שמתנוסס עליו דגל שחור, ואלה שלא נהרסים, הרבה מהם נראים ככה כמו זה יישוב עשר, בצד שהוא לא נהרס, אתם רואים מול באר שבע, בעצם סוג של פאבלה, ומדיניות חסרת רחמים. השר הקודם אורי אריאל דיבר על פינוי של 125,000 בדואים תוך 3 שנים, השר הנוכחי מדבר על רק 85,000, שזה עמיחי שיקלי. המדיניות היא לרכז, לגרש, להפקיע, ונתניהו ממש לפני שבוע בסיור בנגב גם אומר, הזרוע השנייה של הגלישה של השטחים לתוך ישראל, נפעל להתיישבות בקנה מידה שלא הכרנו, והסדרה גם לבדואים, זאת אומרת, ריכוז של הבדואים, ואכן לאחרונה עברה תוכנית של 14 יישובים יהודים חדשים על האזורים האלה, שבדיוק בהם יושבים הבדואים. להיכנס לכל הפרטים, אתם רואים איך הורסים מצד אחד, מפנים מצד אחד, ומצד שני בונים יישובי וילות ליהודים, זה ממש אפרטהייד. הבדואים השתלטו על הנגב, יש שיח מאוד עוין, אני אפילו לא הבאתי את בן גביר עם כל השיח סביבו, כמובן שיש גם בעיה של פשע, לא צריך לצייח שזה לא חלק אוכלוסייה שאין בה בעיות, אבל השיח הוא מאוד מאוד אלים נגד הבדואים. הבדואים השתלטו על הנגב, היום לפי הניתוח הגיאוגרפי שלי, הבדואים יושבים על 3.5% מהנגב, אבל בשיח הציבורי כבר באר שבע נפלה, הנגב נפל, הבדואים השתלטו על הנגב, וזה כמובן פרופוגנדה. אז יש לנו רק 100 דקות, אני מסכם את זה ב2-3 שקפים, דגל שחור בנגב, בעצם מעבר למלחמת ההשמדה הנוראית בעזה, העיניים לא צריך להיות רק על עזה. יש דגל שחור למדיניות ולמה שקורה בנגב, זה לא חוקי, זה לא מוסרי, וזה הרסני גם לשתי הקהילות, זה גם פוגע מאוד ביהודים כמונו בנגב. בעשורים האחרונים הזרם הקולוניאלי בציונות מתגבר, יש מתח בתוך הציונות בין הדמוקרטי לקולוניאלי, והאתנוקרטיה שילבה ביניהם. היום הזרם הקולוניאלי מתחזק מאוד, והוא פועל בתוך הקו הירוק, מה שקוראים בתיאוריה קולוניאליזם פנימי, והקהילות היהודיות בנגב שותפות, ופה יש לי הרבה ביקורת, בשתיקה, בעוינות או בשתיקה. אני מדבר גם על הקהילה האקדמית, כמעט מעט מאוד חוקרים, קהילה האקדמית גם שותפה, וגם הקהילות המקצועיות, המתכננים, הגיאוגרפים, האדריכלים, המהנדסים, כולם שותקים כשמעשה כזה בעייתי מבחינה אתית, מבחינה מוסרית, מבחינה מקצועית ומבחינה חוקית, של פינוי האנשים מזכויות האדם שלהם, מזכויות הקרקע ההיסטוריות שלהם. המדינה מנצחת בבתי המשפט, ועל זה סיפור אחר על איך שיטת התקדימים של ישראל פועלת, אבל אין שום ספק שאף אחד, אפילו לא בתי המדרש, מתכחשים לזה שהבדואים חיים מאות שנה בנגב, שהנגב כביכול היה שלהם, נכון שהם לא רשמו את הקרקע, אבל הם מכרו אותה ליהודים, וכרגע המסע הוא לפנות אותם כמה שאפשר. הנגב הוא אבן בוחן, נייר לקמוס, לאפשרות לדמוקרטיה. כל משטר נבחן בנקודה הכי חלשה שלו, כרגע בנגב זה נקודה הכי חלשה בתוך הקו הירוק, אבל נקודה לסיום, זה אפשר גם אחרת. בגליל הכירו בכל היישובים הבדואים, בשנות ה-90, היו 40 יישובים לא מוכרים בגליל,
והמועצה האזורית של הכפרים הלא מוכרים הוציאה תוכניות אלטרנטיביות שמראה שאפשר לפתח את הנגב בשוויון ובהכרה, וזה באמת, זה הזמן לפעול. זאת התוכנית האלטרנטיבית שגם אני הייתי שותף לה, שמשווקת לכל משרדי הממשלה יחד עם ארגון במקום, בהחלט דבר שאפשרי להכיר בכפרים האלה. זאת המועצה האזורית, אני מעודד אתכם, אני גם עובד איתם, מעודד אתכם להיכנס לאתר שלהם, לפייסבוק שלהם, יש להם עכשיו קמפיין גדול של חזון המועצה האזורית, ומראים שאפשר קצת אחרת. ממש לסיום, שתי דמויות, צריך באמת להעריך אותה מאוד, שנאבקות שנים, נורי אלוקבי וסיח אלטורי, בטח שמעתם עליהם. נורי אלוקבי נפטר לצערנו לפני 3 שבועות, מהלוחמים הגדולים לזכויות הבדואים בנגב, ושימו לב, מאבק דמוקרטי, מאבק לא אלים, למרות האלימות הנוראה שהמדינה מפעילה על התושבים האלה, כולל המצור של שבועיים על תראבין, המאבק הוא לא אלים, ובאמת הוא אבן בוחן היום לזה שישראל יכולה להתאושש כחברה שוויונית ודמוקרטית, ותודה לכם על ההקשבה. תודה אורן על הדברים הבאמת, על שריכזת את הנתונים והצגת אותם באופן בהיר וכואב, שאי אפשר להתעלם ממה שאתה מתאר. אני רוצה לפתוח את זה לשאלות. אני רואה שאלה אחת כאן שיש, מתייחסת, השאלות, הוויכוחי האקדמיים עם רות קרק וזה, אני לא יודע אם אתה רוצה להיכנס לזה כאן, וזה גם פחות במרכז ענייננו, אבל יש, הנה, שאלות נוספות. אתה מתייחס, שואלת דלית שמחה, אתה מתייחס לאפרטהייד כמושג מרכזי, מה לגבי מה שמסתמן כבלון ניסוי להחזרת הממשל הצבאי? כפי שעושה רושם שעומד לקרות בתראבין. כן. תראו, הנושא הזה של אפרטהייד הוא עניין אנליטי. עניין אנליטי, אני בהרבה שנים לא השתמשתי במושג הזה, אבל כשיש הפרדה והיררכיה די יורה, לא רק דה פקטו, בכל החברות בעולם יש הפרדה והבדלים מעמדיים והבדלים בין קבוצות אתניות. ברגע שזה הופך להיות די יורה, כלומר ממש בחוקים, בתוכניות, בתקנות, וההפרדה היא כמעט מושלמת מבחינה הזאת, אין לדעתי, אני לא מכיר מדינה יותר סגרגטיבית מה שישראל, ישראל פלסטין, וההיררכיה היא מאוד מאוד ברורה. שימו לב מה קורה, יישובים חדשים ליהודים מול העיניים, ובאותו הזמן הורסים יישובים לבדואים, כביכול אזרחים, אבל האזרחות הזאת היא חלולה, וכמובן שיש גם את השטחים שכלולים בתוך האפרטהייד המתהווה הזה. אז זה מושג אנליטי, כמובן שהאפרטהייד הוא גם פשע נגד האנושות, ואנחנו כולם צריכים להתגייס למנוע אותו ככל שאפשר. בעניין המרחבי, בעניינים שאני מתמחה בהם, זה מאוד מאוד בולט. אז הממשל הצבאי, אם הוא ייכנס, שוב, זה סוג של ריבוד בין האזרחויות, זה סוג של ריבוד דה יורה, של מדיניות ומצב חוקי. כמובן שלא יכריזו על זה כממשל צבאי, אבל יש בנגב שלוחות מסוימות שמאוד מאוד מזכירות, נגיד, את המחלקה לטיפול באינדיאנים או באבוריג'ינים, כי יש הרשות להסדרת התיישבות הבדואית, כאילו למה לא יחד עם כל ועדות התכנון הרגילות של היהודים, כי זה זרוע שהיא כאילו המשך של הממשל הצבאי, ורוב הבדואים לא משתפים פעולה, והרשות למרות הכוח העצום שלה היא לא מצליחה לקדם את ההסדרי קרקע את המעבר של הבדואים לעיירות, כי העיירות הן גם מאוד עניות, והבדואים לא רוצים לאבד באלף את הקרקע שלהם, לכן חצי ממשל צבאי כבר מתקיים, לצערנו, והמאבק שלנו לשוויון אזרחי, לא צבאי, של כולם בשוויון. עוד שאלות היו על הקואליציה, ראיתי שאלה. כן, כן, יש כאן... אז יש כאן שתי שאלות לגבי דרכי פעולה או קואליציות, ואני אוסיף עוד דבר, מה הערכה שלך, או מה תוכל לומר לנו לגבי ההשלכות של המדיניות הזה, לגבי הבחירות הקרבות, ושיעורי הצבעה בנגב, זה תמיד היה נקודת חולשה. האם אנחנו צפויים לירידה נוספת, או אולי דווקא כן להתגייסות להצבעה? אני כן אתייחס לדברים האלה בקיצור. קודם, נגיד, סינדרום רות קרק, זה כן חשוב לאקדמיה, זה כן חרפה לאקדמיה, כי רות קרק עצמה כתבה ספרים שהראו שלבדואים יש בעלות על הקרקע בנגב, והיא התהפכה כשהתחילה לעבוד בשביל משרד המשפטים, וקשה ממש לקבל את זה, כי הנתונים, אם תסתכלו על הספר הזה, שגם
המהדורה הקודמת, פרופסור סנדי קדר מאוניברסיטת חיפה היה שותף שלנו, הנתונים כל כך ברורים שפעילות אקדמית כזאת לנשל אוכלוסייה, ועוד אוכלוסייה הכי חלשה, לדעתי זאת חרפה אקדמית. אבל זה המצב שבו אנחנו נמצאים, הכוח שואב אליו אנשים, הכסף שואב אליו אנשים, ויש גם ויכוח פה ושם על העובדות, אבל אין שום ויכוח, אני חושב, אף מומחה בעולם לא יגיד שהבדואים לא היו אדוני הארץ, באדוני הדרום, ושהם, השיטה המסורתית שלהם, ה-Indigenous Land System, עבד מאות שנים, כמו שבמקומות אחרים בעולם, וצריך לתרגם אותו לשיטה המודרנית הישראלית. לגבי קואליציות, אני רוצה לשבח את המאבק בנגב, ארגונים, אגודה לזכויות האזרח, ארגון עדאלה, ארגון המועצה של הכפרים הלא מוכרים, ארגוני חברה אזרחית, רובם של מתנדבים, עושים עבודה מדהימה, שוב פעם, עבודה דמוקרטית, לא אלימה, מול כוחות מאוד אלימים ומאוד גזעניים, הרבה כישלונות, פה ושם קצת הצלחות, לא לשכוח שגם 11 כפרים שלא היו מוכרים, עכשיו מוכרים, זה חלק מהמאבק הזה, ממש צעד אחר צעד, צעד קדימה, צעד אחורה, מול כוחות מאוד גזעניים שמתמקדים על הנגב. ארגון רגבים למשל, שהוא מגיע מהשטחים ביסודו של אחד ששמעתם עליו, בצלאל סמוטריץ', הוא מתמקד עכשיו בנגב, כן? כי זה השעיר לעזאזל, זו הנקודה החלשה, אבל המאבק ממשיך ואנשים לא מוותרים וחלק גדול ממנו באמת מעורר השראה. לגבי הבחירות הקרובות, באמת הבדואים הרבה שנים וגם הנתונים, יש חוקרת נוזה אלוזייל שלאחרונה פרסמה נתונים עד כמה הבדואים מנוכרים מהזהות הישראלית. היא טוענת שרק פחות מ10% מהבדואים בכלל מזדהים כישראלים. מדובר על אוכלוסייה גדולה של 350-360 אלף איש, כלומר כמה וכמה מנדטים. ובבחירות הקרובות זה באמת אחד המשימות. הבדואים תמיד היה להם את אחוז ההצבעה הכי נמוך בארץ, סביב 40-45%, אבל היות שהממשלת האפרטהייד הזאת פוגעת בהם בצורה כל כך קשה, אז אנחנו מקווים לפחות שתהיה התגייסות, וזה יכול להיות ה-game changer, שעוד 2 מנדטים מהנגב, למרות הניכור מהמדינה, שאנשים יבינו שזה איזשהו קרש הצלה, לכפרים ולאוכלוסייה הזאת שמודרת ומושלכת לכל עבר, אז יש קמפיין די משמעותי להצבעה, נראה, אנחנו מקווים שהוא יצליח. וכל מי שיכול, כל מי שיכולה, בכל הדרכים, תיכנסו לאתר של המועצה, יש שם קמפיין שהוא גם כולל התנדבות והמלצות ותרומות, ולהפיץ את הנקודה הזאת, שבה באמת המשטר הישראלי מתגלה בתוך הקו הירוק, במלוא אפללויותו, אז להילחם על הזכויות, הזכויות של החלשים, זה גם הזכויות שלנו בסופו של דבר, וגם הפנים של הנגב כולו לקראת העתיד. עוד שאלות? תודה. אני רואה שעכשיו... כן, זמננו מתקצר והולך, למעשה כן. הסתיים, אבל בכל זאת השאלה של הילד שנוגעת לה, כן, בתוך התהליך המתמשך הזה שאתה מתאר, של מעבר מדמוקרטיה, גם עם פגומה, לאתנוקרטיה ולאפרטהייד, איך אתה מסמן את התפקיד של הממשלה, זאת אומרת, את ההתנהלות של הממשלה הזו, ומה ההבדלים בינה ובין ממשלות קודמות, וגם איזה תגובה זה מעורר בקרב הבדואים, ההתנהלות הזאת הממשלתית. כן, אז שוב, כמו אני אומר, זה תהליך שהוא תהליך במאבק. בניגוד להרבה פעמים בחו"ל אומרים לי, מתחילת הציונות, זה מה שהיה, לא. זה מאבקים מאוד מאוד גדולים, היו תקופות של דמוקרטיזציה, אבל בוודאי מ-2015, בעצם מ-2009, בנגב מ-2009. בנגב אגב, יש תאריך סמלי, כי ב-2008 הייתה המלצה של ועדה מאוד משמעותית בראשות אליעזר גולדברג, שהיה שופט בית המשפט העליון, והיה מינוי של שמיר, כלומר שופט שמרני, שהמליץ להכיר בכל הכפרים. אבל כשבא היישום של הוועדה הזאת, כבר הייתה ממשלת נתניהו, שפשוט, בטח שמעתם על פראוור ועל בגין, פשוט התעלמו מההמלצות האלה, אבל אז היה איזו תקופה של סטטוס קוו, וב-2015 יש תפנית משמעותית, זה בעצם כמעט נהיה מה שקוראים ימין על מלא, ובבחירות אחרי זה בשנות 2022 כבר ימין על מלא, והאג'נדה שלהם היא טיהור אתני, זאת אומרת, הם לא מסתירים את זה גם. כשאתה מדבר על 4,000 עד 5,000 הריסות בתים בשנה, תחשוב איזה גדודים של בולדוזרים
ושופטים וועדות ושוטרים, הרי מאות שוטרים באים, רק תחשוב כמה אנחנו משלמים מהכיס שלנו על הפשע הזה, ושאין לו פתרון. אנשים לרוב פשוט צריכים לבנות אוהלים על המקום שנהרס. אני לא אומר שאין בוועדת התכנון אנשים טובים, ושהם רוצים פתרונות, ויש פה ושם התקדמויות, אבל בגדול המצב הולך ומחריף, בדיוק כמו שאנחנו ראינו את זה בעזה, כל המלחמות הקודמות שהיו, ואיזה התפוצצות במלחמה הנוכחית, אבל שוב פעם, אנחנו בתוך מאבק, שום דבר לא סגור. ואולי נסיים בזה שאם אנחנו מתגייסים כולנו, ועושים ברית כמו שצריך עם הערבים, ובקפלן ובבמות המחאה לא מדברים רק על השחיתות, אלא מדברים על היסודות הרקובים של המקום הזה, שזה ההתייחסות לפלסטינים, אז אנחנו מתחילים ליצור אג'נדה, שהיא בסופו של דבר לטובת כל הישראלים של משטר יציב ודמוקרטי. אז אני מעודד את כולכם להצטרף למאבקים האלה, וגם לחקור עוד, אם צריך, לעשות מחקר טוב, ושנצליח. ואני אומר, מן תומק ליבה בסמה, כן, בתום מהפה מלאבה שלך בסם, לשערי שמיים, כן, לשערי שמיים. אינשאללה. תודה רבה, אינשאללה. באמת, על אוקיי, דברים להתראות לכם, תודה תמשיכו רבה, נחמדים. אורן. בפרויקט. תודה. כן, להתראות, תודה. להתראות.